הכירו את קינון W3, רובוט המעניק חוויית שהייה ייחודית למלונות, בתי אירוח ובנייני משרדים. הרובוט מצויד במערכת ניווט מדויקת וחכמה, ובמערכת הימנעות ממכשולים, כך שהוא יכול לנוע בין האורחים בבטחה וביציבות. רובוט קינון W3 מבטיח פתרון שילוח אמין ואיכותי. הרובוט מגיע עם מערכת לאוורור תאים, ביצועים מרשימים וגמישות ביחידות האחסון. הרובוט נייד ואוטונומי, ותומך בפעולות שיתופיות מרובות רובוטים. W3 מסוגל לנוע במעליות בכוחות עצמו, להתמודד עם סוגי דרך שונים ללא כל בעיה, ולבצע מספר משלוחים בו זמנית. הרובוט משפר את יעילות תפעול המלון וזמן ההמתנה של האורח, ותמיד ממתין בכוננות למשימה הבאה, 24 שעות ביממה. זהו רובוט המלון המתחשב ביותר, קינון W3, הזמינו עוד היום והבטיחו חוויית שהייה מושלמת ללקוחות שלכם.